שלום, אני ליאורה בן ארי ואני יועצת נדל"ן. היום נדבר על הדרך היעילה ביותר למכור את הבית שלכם. קיבלתם החלטה למכור את הבית שלכם? אני שמחה בשבילכם, אבל רוצה להזכיר לכם שתהליך מחירת בית הוא תהליך מורכב. אם תעשו טעויות לאורך המחירה, הן עלולות לעלות לכם הרבה כסף. לפני שיוצאים למחירה עצמה, ישנם מספר דברים שחשוב לברר ולהכין כדי להגיע מוכנים, וכך למכור את הדירה בזמן הקצר ביותר ובמחיר המקסימלי. ישנם 3 צעדים ראשונים החשובים למחירת הבית שלכם. צעדים אלה יסייעו לכם לגשת למחירת הבית בצורה הטובה ביותר. הם יקלו עליכם את תהליך המחירה, יהפכו את התהליך לבטוח יותר, יפחיתו מכם דאגות, והכי חשוב, יחסכו לכם כסף. צעד ראשון, אומדן שווי הבית. כאשר מחליטים למכור את הבית, כדאי לדאוג קודם כל להוציא נסח טאבו מעודכן מאתר משרד המשפטים. נסח הטאבו יאפשר לכם לוודא, לדוגמה, שלא הוטלו על ביתכם עיקולים ללא ידיעתכם. במידה והוטלו עיקולים, לא כדאי לגלות זאת כשימצא הקונה. זה עלול ליצור בעיות ואי נעימויות מולו. כמו כן, המידע שיש בנסח הטאבו יקל עליכם בבירור שווי הבית, כפי שאסביר מיד. אני ממליצה להיות ערוכים מראש למשא ומתן העתידי על מחיר הבית. בקרוב יתחילו להגיע אליכם קונים פוטנציאליים. כדאי לדעת בדיוק מה שווי הבית בשוק, באילו מחירים נמכרו בתים בשכונה, מה פוטנציאל השוק באזור, וכל מידע נוסף שיכול לשפוך אור חיובי על הבית ועל האזור. כדי שתוכלו להוציא את הבית למכירה במחיר ריאלי, כדאי לחפש מידע אודות מחירת נכסים באזור באתר מדלן. כך תוכלו להבין מהן העלויות באזור שלכם ולקבל פרופורציות לגבי המחיר שאפשר לדרוש עבור הבית. גם יועץ נדל"ן מקצועי עם ניסיון והצלחות באזור שלכם יוכל לסייע להעריך את שווי הבית. הוא יוכל להמליץ לכם על מחיר השיווק של הבית ולהתאים אותו להיצע ולקהל הקונים באזור. חשוב לדעת מראש מה מצב המשכנתא שלכם. תאמו פגישה בבנק למשכנתאות במטרה לבדוק מה היתרה המדויקת של המשכנתא. זו הזדמנות נהדרת גם לבדוק מה הסכום שתוכלו לקבל כדי להשתדרג לבית הבא שלכם, במידה וזה רלוונטי. כבר בשלב זה אני ממליצה ללקוחותיי להיפגש עם עורך דין המתמחה בתחום הנדל"ן. כדאי שהוא גם יהיה מומחה בעיר שבה אתם מוכרים את הבית. כך תורידו מעצמכם את כאב הראש המיותר בכל הנוגע לבירוקרטיה ולהתנהלות מול הגורמים העירוניים. עורך הדין ידע לעדכן אתכם מראש כמה מיסים עליכם לשלם. זה יאפשר לכם להיערך בהתאם מבחינת הוצאות, כך שלא תיכנסו למחויבות כספית שלא תוכלו לעמוד בה. עכשיו יש לי טיפ עבורכם. לאחר שיהיה בידיכם כל המידע מהבנק אודות מצב המשכנתא שלכם, אני ממליצה להיפגש עם יועץ משכנתאות, אשר ידאג להשיג עבורכם את המשכנתא המשתלמת והחסכונית ביותר. יועץ המשכנתאות יסייע לכם לחסוך הרבה כסף מיותר שאתם עשויים לשלם לבנקים. אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלי, שם תוכלו לקבל מידע נוסף, אותו צברתי לאורך השנים בהן שידכתי בין מוכרים לקונים.